מי זה קופץ ככה יפה? מי זה כזה קופץ יפה? כפר על היפיוף הזה, מת, אבא שלך, אמן, מת. דניאל, תעשה סלטה. רואי, תעשה סלטה. אדם, תעשה עוד פעם. איזה יופי. בן, תעשה סלטה. איזה יופי לבן. אבא, עכשיו אני. רגע, נו, תעשה. איזה יופי, רואי, בן, תעשה סלטה. תעשה כפרה. תעשה כפרה. רדי, וואש. הנה רחרוחק, אנא, מה תבוק, אינשאללה. איזה יופי, צילמתי שתיכם. Recorded, video. I'm gonna send it to Facebook. תיזהר, תיזהר על בן. Here, I take this. No, give it to him. No, it's true. Give it to him. Hey, oh, look at this. בן. בן, מי אוהב את אבא? אבא. מה? בוא. תעשה. תעשה אחד יפה. יפה. בן, תעשה סלטה. אדם, תעמדו רגע בצד, תנו לבן לעשות סלטה. בן, תעשה סלטה. איזה יופי. הלו. יורד בן? יורד? לאט לאט, לאט לאט בן. לאט לאט כפרה. בוא לאבא. בן, איפה המוצץ שלך? תרים אותו כפרה, תרים. הנה הוא שם בן. הנה, הצבעת אליו. רגע. בן, הנה המוצץ ליד הכדור כפרה. בן, הנה פה, פה. הנה. יאללה, איפה אתה הולך? לא, יאללה, הולכים הביתה? יאללה, תעשו סלטה אחרונה ואני מכבה את הוידאו. יפה האדם, יפה רוי. תעמדו שתיכם שמה ותעשו שתיכם סלטה לפה. יאללה. איזה יופי.